אז אני חייב להציג את המבט לתקשורת פלסטינית, והוא עושה עבודת קודש, לי יצא להתקל בו כשהייתי יועץ שר חינוך. שנת 2009 ראש הממשלה ביקש לעשות השוואה בין חומרי הלימוד במערכת החינוך הישראלית לבין חומרי הלימוד במערכת החינוך הפלסטינית. אני פשוט נדהמתי, קודם כל, כמות הידע שאתם אספתם והדברים שאתם עושים, וזה לא רק זה, הילרי קלינטון שהייתה מזכירת המדינה קיבלה חומרים של המכון של מבט לתקשורת פלסטינית. הם הצליחו לעשות דברים אדירים שהציבור הישראלי לא מכיר ולא יודע, ולכן קטונתי, אני מצדיע לכם על מה שאתם עושים, וטוב שאתם פה, ואפשר להמשיך בדיוק. זה באמת איתמר מרקוס, איש חזון, לחלוטין, יודע להבין, לחלוטין. לנתח את הדברים האלה, הקים מכון שפועל כבר 25 שנה, חושף את כל הדברים הטובים. אגב, מחפשים מועמדים לפרס ישראל, מחפשים מועמדים לכל מיני דברים של כבוד, איתמר מרקוס צריך להיות בראש העומדים.